לכם וערב טוב. אנחנו כאן עם המהדורה המוקדמת עד 6:30 עם כל ענייני היום. אנחנו פותחים עם עדכוני הבריאות. היום שוב מחלוקות בקבינט הקורונה אחרי שאתמול אישרו שם לחדש ביום ראשון את הלימודים בכיתות א' עד ד'. מצטרף אלינו עכשיו על קו הטלפון יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב איטל. אז אולי נתחיל בעדכון שלך על החזרה ללימודים לטובת כל ההורים שצופים בנו עכשיו? כן, בעצם הבשורות הטובות אולי שכולם מאלף עד דלת חוזרים ללימודים, רק שבעוד כיתות א' וב' רק לחצי שבוע, לפי מחצית כיתה בשבוע חצי ראשון, חצי השני בחצי השני, ואילו כיתות ג' עד דלת חוזרים לשבוע שלם, וזה למה? בגלל שכש... בתחילת השנה, כשתכננו את התקציב ואת הדרך שבה ינהלו את הלימודים, החליטו שכיתות א' וב' לא יהיו בקפסולות. ועכשיו כשאנחנו מבינים שיש צורך בקפסולות, גם בכיתות א' וב', ראש הממשלה נתניהו אומר שפשוט אין כסף לזה, 5.5 מיליארד שקלים נוספים על התקציב, ולכן לא מצאו יותר מדי פתרונות יצירתיים אחרים, אלא שכיתות א' וב' רק חצי מהשבוע, בכיתות ג' וד' לימודים מלאים במתווה הקפסולות. אגב, באותה נשימה, אני רק אספר ששמעתי כבר על מועצות אזוריות ועל בתי ספר שמוצאים פתרונות יצירתיים כיצד להביא את תלמידי א' עד ב' לבתי הספר, כך שאני חושב שאפשר לצפות ליצירתיות קצת גם במערכת החינוך, למצוא את הדרך לשלב בין כל האתגרים הללו. כשמה באמת השתנה במתווה החזרה ללימודים ממה שראינו בסגר הראשון? בעצם הבנה היא שבסגר הראשון נתנו לכולם לחזור, גם אם ניסו לכאורה לאפשר בקפסולות בתוך הכיתות, בחוץ לכיתות הילדים התערבבו ביחד, בהסעות לבתי הספר הילדים התערבבו ביחד, גם לא הייתה חובת מסכות לכיתות א' וב', ועכשיו בסיבוב הזה, ככל הנראה, לפחות המשרד הבריאות מתעקשים לזה, בתקווה שגם השטח יענה לזה שהדברים יעשו בצורה של קפסולות, כאשר הראינו גם התגיימו את המורים, התגיימו וינסו לזהות כמה שיותר מוקדם תחלואה, והרעיון הוא בעצם לצמצם אפשרויות של דלקה. שריפה בכיתה עם 30 תלמידים מובילה ל-30 ילדים שעלולים להיפגע, שריפה באנלוגיה עם 10-15 ילדים מביאה לפחות נפגעים. כן, כשבקבינט באמת מתקשים להגיע להסכמות סביב סוגיית פתיחת העסקים, המלצת המל"ל היא לפתוח מספרות ומכוני יופי כבר בראשון הקרוב. הבעיה הגדולה היא שפרות במשרד הבריאות וגם בקבינט מרגישים שאם פותחים משהו אחד, ירצו לפתוח את הכל. בסופו של דבר, ברגע שאומרים, אוקיי, פותחים, אז מיד מתנהל מסע ומתן בין כל קבוצות הכוח השונות. עם הדרישות, כל אחד דורש מה לפתוח, דברים שחשובים ויקרים לליבו. ואז אומרים, רגע, אם אתה מתיר את זה, למה אתה לא מתיר את זה? ואז אין לדבר סוף. ולכן מנסים כמה שיותר למנוע את הסחף הזה. בניסיון להבין מה המשמעות של גני הילדים, אני מתאר לעצמי שרק בימים הקרובים נדע האם המהלכים שנקטנו מהם בהקלות הראשוניות, האם הם באמת מחמיזים בצורה משמעותית את האירוע הזה, או שכבר אפשר לעבור לגל הקלות נוסף. כן, ואולי עוד עדכון שלך יאיר על הדוח שמפרסם לפני זמן קצר מבקר המדינה סביב הניהול הכושל של הקורונה. כן, דוח מאוד מאוד חמור, לא מאוד מפתיע, אלו דברים שבמשך חודשים אנחנו מתריעים כאן בכלי התקשורת. מדובר על כך שחקירות אפידמיולוגיות לא עובדות כראוי, איכוני השב"כ לא מצליחים, ל-135,000 תלמידים אין מחשבים, אין חיבור לאינטרנט, משרד החינוך, הלמידה המשמעותית לא הופכת להיות לא מתפקדת, גם רשות המיסים, הקריטריונים למענקים לא עובדים נכון. בכלל המון המון פערים, כאשר חשוב לומר באותה מילה, שבאותו משפט, שגם רבים הליקויים תוקנו במהלך חודשים האחרונים, וגם אולי מה שיותר חסר בדוח מבקר המדינה זה ביקורת על המדינה, זאת אומרת על תהליכי קבלת ההחלטות, על הקבינט, על הממשלה, על אותם נתונים שגם מבקר המדינה בדומה אלינו נחשף אליהם, והוא יכול להעיר את הערותיו על התהליך שבו הקבלות ההחלטות התקבלו. כן. את זה לא ראינו בדוח הנוכחי. כן, אבל בהמשך... זה דוח ביניים כאמור. כן, דוח ביניים, כשבהמשך ננסה לדבר עם אחד משרי הממשלה ולקבל ממנו תשובות. אולי נסיים איתך בנימה אופטימית, המכון הביולוגי בנס ציונה מעריך חיסון ישראלי כבר בקיץ הבא. כן, זו הערכה שעדיין מוקדמת, כי עדיין לא התחלנו בפאזה הראשונה של הניסוי. זאת אומרת, עוד לא בפועל חוסנו בו אנשים ולא ראינו את המשמעות עליהם בתסמיני לוואי והעמידות של החיסון ועוד ועוד. אבל בכל אופן, המאבק הזה הוא לא מאבק הקר, המרדף אחרי המרוץ לחיסון, כי בסופו של דבר האנושות כנראה תזדקק לחיסונים הללו, ותהיה תחרות גדולה מאוד על מי החיסון העמיד יותר בטווח הארוך, שזה אי אפשר לדעת עד שנגיע לטווח הארוך, וגם
זה כנראה יהיה חיסון שכל שנה נצטרך להתחסן בו, ובוודאי שתהיה עדיפות שיהיה חיסון שהוא משלנו, שיהיה נגיש יותר, זמין יותר וגם זול יותר מי הום. יאיר קראוס, תודה רבה לך. תודה. להתראות. ועכשיו מצטרף אלינו מאיר רובין, מזכיר קבינט הקורונה האזרחי ומנכ"ל פורום קהלת. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. אתה מרוצה מהפתיחה האיטית יחסית חזרה של המשק אחרי הסגר השני? ממש לא. כי היינו אמורים להפיק כבר לקחים מהסגר הראשון, ושתהיה לנו סוף סוף אסטרטגיה לאומית. כרגע מה שאנחנו רואים זה עיסוק רק בטקטיקה, במדדים. פותחים צימרים, לא פותחים צימרים, כמה ילדים יהיו בקבוצה, זה יהיה 9, זה יהיה 18, מהר, היום, אתמול. זה הכל טקטיקה. אפס אסטרטגיה. שמה באמת אתה חושב לגבי מתווה החזרה לבתי הספר? הוא יצליח לשמר את התוצאות הטובות יחסית של התחלואה שאנחנו רואים עכשיו, או שנחזור לאותה הנקודה שבה היינו ביוני? נדבקו כבר במדינת ישראל מעל 97,000 ילדים מאומתים ב-PCR, בוודאות. הרבה יותר מרוב המדינות האחרות בעולם. מורן, אשתו של עידן, ולכן גם אם הפתיחה של מערכת החינוך תהיה נפלאה, בתוך חודש, חודשיים, שלושה, נגיע לעוד סגר עם עוד המוני נדבקים. מה שאנחנו צריכים לעשות זה לעצור רגע, לנשום עמוק, להרים את הראש מהטקטיקה ולחשוב אסטרטגיה. מה אנחנו לא עשינו נכון עד עכשיו? מה הסיבה שבגללה בישראל יש יותר מאומתים במערכת החינוך מאשר מדינות שלמות כל האזרחים? אחרי שנרים את הראש ונסתכל, אנחנו רואה שיש 1.6 מיליארד איש בעולם שחיים במדינות שהיעד שלהן הוא אפס הדבקה בקהילה. זה מה שהם מודדים, כמה אנשים ידבקו בלי שאנחנו יודעים מי ידביק אותם ואת מי הם ידביקו. ובזה נלחמים. ואם אתה מנצח בקרב הזה, אתה יכול לפתוח את בתי הספר כרגיל. בטיוואן אין מגבלות מיוחדות על בתי הספר, גם לא בניו זילנד. אבל לא באוסטרליה, שעובדים על אפס כבר כמה ימים. אז מה בעצם אתה מציע? מה אתה מציע שהממשלה תעשה? אנחנו, אחרי סגר ארוך, הגענו למצב שבעצם רוב היישובים בארץ הם כמעט ירוקים. זאת אומרת, כמעט ואין בהם יותר הדבקה שאנחנו לא יודעים ממי או מי נדבק. ולכן צריך למקד עכשיו את כל המאמצים להגן על האזורים הירוקים האלו. יש לנו את מפקדת אלון, עם קיבולת בדיקות אדירה, עם קיבולת תחקור ומעקב אדירה. במקום להתעסק באזורים האדומים, היא צריכה להתחיל מהאזורים הכמעט ירוקים לגמרי, והירוקים לגמרי לנקות אותם ולפתוח אותם בצורה בטוחה. לא צריך קפסולות, לא צריך שום דבר. כל עוד הצוות וכל הילדים מגיעים מתוך אזור שאין בו הדבקה בקהילה, כי ניקינו אותו בצורה יסודית, אפשר לפתוח את בתי הספר כמעט כרגיל. אבל זה כמעט ולא קורה. כלומר, יש מורה שמגיעה מבני ברק לרמת גן, מתל אביב לירושלים. לא כל המורים גרים באותה עיר. יש תזוזה בין הערים. אנחנו מדינה מאוד קטנה גם. אל תשבי למצב לפני הקורונה, תשבי למצב תוך כדי הקורונה. הרי השקענו 4.6 מיליארד שקל בפתיחת מערכת החינוך במתווה חינוך, ביטחון בחינוך של השר גלנט. מה קיבלנו מזה? 110 אלף בידודים בתוך 10 ימים, מעל 15 אלף מאומתים בתוך 10 ימים, וקריסה מוחלטת של כל המתווה, בזבוז של 4.6 מיליארד שקל. תארי לך שהיינו משקיעים שבריר מזה, רק בלוודא שכרגע אין דבר כזה גן או בית ספר באזור ירוק, שמגיע אליו איש צוות מאזור אדום. מצידי תלמי להם מזכורת כרגיל, תביא להם ממלא מקום לזמן קצר. לא משנה איך, תוודאי שזה לא קורה. אין מעבר של אנשים לא חיוניים, אין מעבר לא חיוני של אנשים מאזור אדום לאזור ירוק יותר. אם עושים את זה, ולא צריך לאכוף, זה לא עניין של משטרה ששמה מחסום בכל מקום, זה עניין של הסברה פשוטה לציבור, אנחנו יכולים לנצח, אנחנו מאוד קרובים לצאת מהביצה, בואו תעזרו לנו להתקדם לשם, תנסו לצמצם את כל המעברים ממקומות אדומים יותר למקומות ירוקים יותר. ואנחנו נעזור, הממשלה תעזור, תשלם משכורות, תיתן קופה קטנה לכל רשות מקומית כדי להביא מחליף במהירות בכל מקום שצריך, וככה אנחנו נוכל לנקות את המקומות האלה ולפתוח את מערכת החינוך אחת ולתמיד בצורה בטוחה. בקצב הנוכחי, סגר חנוכה הוא כבר כמעט, הוא בדרך, זה רק עניין של זמן. אנחנו רואים שממש כבר מתחיל לעלות. כן, ממש מעבר לפינה. אני רוצה להספיק איתך, מאיר, עוד עניין נוסף. אתמול התבשרנו על ילד בן 11 שנדבק בקורונה ולקה בתסמונת הקאווסאקי הנדירה, שאתה דיברת עליה כאן אצלנו רק לפני כמה חודשים. נכון. קודם כל, היא הרבה פחות נדירה ממה שנראה. אצלנו בארץ, משום מה, סורוקה וקפלן הוציאו הודעות על זו שזו תסמונת, שיש רק מאות נדבקים בעולם. הם טועים, הם קוראים לתסמונת PIMS, PS, זה השם שלה באירופה. בארצות הברית וברוב מדינות העולם היא נקראת MIS-C, ובארצות הברית לבד, ה-CDC, המרכז לבקרת מחלות, מפרסם שהיו יותר מ-1,097 מקרים ו-20 ילדים שנפטרו.
עכשיו, קצת קשה לראות איך היו מאות מקרים בעולם, כשרק בארצות הברית היו יותר מאלף. זה ברור, אנחנו מכירים את התסמונת הזאת כבר משלבים מוקדמים של אפריל, כבר יותר מחצי שנה. פניתי למשרד הבריאות כמה פעמים, ביקשתי שיוציאו עזרה להורים עם התסמינים הבולטים, עשו את זה בהמון מדינות בעולם, יש את כל המידע שצריך כדי לעשות את זה, כל מה שצריך זה לעצב מודעה קטנה, להוציא אותה בטלגרם של משרד הבריאות, זה לא עולה כסף, עד היום לא עשו את זה. אז אם הילדים שלכם, גם בלי שידעתם שהם נשאי קורונה, אם יש להם תסמינים, אם הם מתנהגים מוזר, אם הם נראים עייפים, העיניים שלהם אדומות, הלשון שלהם אדומה, אם יש להם פריחה על האור, אם הם מתנהגים בצורה יוצאת דופן, תפנו מיד לרופא. לא צריך להגיע פיזית, מספיק להתקשר, לברר, לשאול. כי התסמונת הזאת, להבדיל מהקורונה, יש לה תרופה. יודעים לטפל בה. אם הילד מגיע מוקדם מספיק, יטפלו בו והוא יצא על הרגליים. אם מתעכבים, אני יכול לקבל דלקת חמורה בלב וגם דברים נוספים שאנחנו עדיין לא בטוחים לגביהם, ולקבל נזקים קבועים. כן, חשוב להיות ערים ולשים לב לדברים האלה שרוב ההורים לא מודעים אליהם. מאיר רובין, מנכ"ל פורום קהלת, תודה רבה לך. תודה. תודה רבה לכם. רק בריאות. רק בריאות. לעניין הבא, 8 ימים לבחירות בארצות הברית, ומחר מתוכננת כאן בארץ שיירת רכבים למען הנשיא טראמפ שתעלה לירושלים. ומצטרף אלינו עכשיו מרק צל, יושב ראש המפלגה הרפובליקנית כאן בישראל. שלום. שלום איתה. ספר לנו על השיירה הזו. בואו, אנחנו רוצים לעשות מה שאלפים עושים בארצות הברית. אז איזושהי שיירה של עשרות רכבים מתל אביב לירושלים, ליד השגרירות ועד טיילת ההס ליד המון הנציב, ואנחנו פשוט... שהמטרה היא בעצם לשכנע את האמריקאים, הישראלים, שעוד לא הצביעו, או... לא, להראות לאמריקאים שדונלד טראמפ הוא באמת האיש שאהוב כאן בישראל, וזה חשוב להרבה מצביעים בארצות הברית. יש עדיין אמריקאים ישראלים שעוד לא הצביעו? עד מתי הם יכולים להצביע? יש עדיין, אנחנו במשרד שלי עכשיו, יש לנו אלפי פתקי הצבעה והמעטפות בעצם שאנחנו מכינים אותם למסירת לארצות הברית. בכל מדינות אתה צריך, אין קלפי אחד, אתה צריך לחלק אותם לכל מדינה ומדינה, ומחוזות בתוך כל מדינה. כשכמה אחוזי הצבעה בדרך כלל עומדים עליהם האמריקאים שחיים כאן בישראל? בדרך כלל זה, לפי הנתונים שראיתי בעבר, זה די קטן, אבל השנה אנחנו באמת, אנחנו גוברים על כל השיאים, כי ההתלהבות כאן זה משהו שלא ראיתי בחיי, זה 30 שנה. אתה חושש מתמונת המצב ביום שאחרי הבחירות, אחרי השנה המאוד מאוד לא פשוטה של הנשיא טראמפ, גם ההתמודדות עם נגיף הקורונה, מדינה עם הכי הרבה מתים בעולם מהנגיף, הפגנות בכל רחבי המדינה, יש לך חשש שאולי ביידן הוא הנשיא הבא של ארצות הברית? Well, אני לא יכול, אני לא נביא לך, אני לא יודע מה יהיה, אבל לפי הרמת ההתלהבות שם בארצות הברית, בכנסים של הנשיא ועשרות, וגם איך הוא עובד כמו סוס, מדינה מדינה וכל רחבי ארצות הברית, שכאשר המועמד הדמוקרטי ביידן יושב במטף שלו, אני לא ראיתי כזה דבר, והוא, והישגים יש לדונלד טראמפ, לא רק באזור שלנו, שזה באמת מה להגיד, אבל בכל בארצות הברית, בכלכלה, גם בעולם הרחב, וגם נגד הקורונה, כי הוא באמת יודע איך להתמודד, ויש לו טוב, דעה מאוד מוזנת. להתמודד הוא לא ממש יודע איך להתמודד, כי ראינו את מספרי לא, המתים. קודם כל, אנחנו צריכים לבדוק את את התמותה שם. הכי גבוהה בעולם, הכי גבוהה בעולם, תמותה הכי גבוהה בעולם. לא. מדינה מובילה במספרי המתים. לא, אבל... למעלה מ-200 אוקיי, יש 320 או 330 מיליון איש שם, ובדיקות עד השמיים. אבל מה שאנחנו כן רואים, ש99.9% מאלה שנדבקו עם הקורונה התאוששו. וזה דבר הכי חשוב. וכדי לבנות את החיסון נגד הנגיף הזה, צריך לדבק. אז צריך איזון בין הטיפול בנגיף ובין החיים. כן, כי אתה לא רוצה, כמו שהנשיא אמר, שהטיפול לנגיף
יהיה יותר חמור מהנגיף עצמו. אני רוצה באמת לשאול אותך, עד כמה מעניין את הציבור האמריקאי, או עד כמה זה חשוב להם, עד כמה זה מרשים אותם, הסכמי השלום שהנשיא טראמפ הביא עם איחוד האמירויות ובחריין, הוא ניצח על הסכמי השלום האלו, עכשיו גם סודן, ועושה רושם שהוא רוצה להשחיל אולי עוד איזה מדינה ככה להספיק לפני הבחירות. זה משפיע על הציבור בארצות הברית? אני אגיד לך, ליטל, בדרך כלל, כל ענייני מדינות חוץ בארצות הברית פחות מעניין את הציבור. אבל מה שכן ישפיע על קבוצה מאוד מאוד חשוב קבוצה בארצות הברית, וזה האנגליסטים והפרו-ישראלים הלא יהודים, שהם כן באמת מסתכלים בזה ורואים את ההישגים הנדירים שדונלד טראמפ מביא לאזור שלנו. זה כמעט ימי המשיח, אם אני יכול להגיד, בעיניהם. לכן זה כן משפיע. מה שמעניין שזה מרשים את האבנגליסטים, אבל את היהודים האמריקאים פחות. כן, היהודים, אני אגיד לך, קשה, זה פשוט הגיע למצב שאי הגיון, זה מעל ההגיון, איך היהודים שם מצביעים לאור מה שכל ההישגים שהוא הביא לעם ישראל ומדינת ישראל. אבל טוב, אנחנו רגילים לזה ולא סומכים על היהודים. איך אתה באמת מסביר את זה שבארצות הברית, יהודי ארצות הברית, כשהם מצביעים בבחירות, ישראל לא נמצאת בראש סדר העדיפויות? כשאנחנו מסתכלים על שאר יהודי העולם, אוסטרליה, אירופה, מקומות אולי שיש בהם אנטישמיות גדולה יותר, כשהם הולכים להצביע בבחירות, היחס של הממשל או של המפלגה לישראל תמיד נמצא במקום הראשון בסדר העדיפות שלהם. אני, כמו שאמרתי, זה לא דבר הגיוני, ליטל. אני אפשר להקדיש תוכנית שלמה רק על הנושא הזה. יש סיבות היסטוריות, יש סיבות חברתיות, אבל בסופו של דבר, היהודים באמת, יש להם בעיה עם זהותם בארצות הברית. הם לא רואים את העולם כמו שאנחנו רואים את זה. את יודעת שרוב המצביעים שלנו הם דמוקרטים, שהם היו רשומים כדמוקרטים. אבל באים לארץ ורואים את העולם בעיני ישראל ועם ישראל, והם מחליטים בהתאם לכך. לכן אנחנו, אני חושבת שיש גם איזשהו קונפליקט בין הזהות היהודית לזהות האמריקאית. האמריקאים הם מאוד מאוד אמריקאים, יש להם חיבור מאוד חזק לארצות הברית, ויש כל הזמן את הקונפליקט הזה. כן, יש קונפליקט כזה, ויש גם גלים חדשים של דעות חדשות, פרוגרסיביות, מה שנקרא, שבאמת הם כובשים את המפלגה הדמוקרטית כרגע, המפלגה המסורתית של היהודים בארצות הברית. ואני לא יודע, אני מקווה שהם ילמדו, אבל אין לי זמן לבזבז, לשכנע אותם. כי בסופו של דבר, כמה מהם? 6 מיליון מתוך 330 מיליון. ויש אצל האבנגליסטים 60, 70, 80 מיליון איש, שהם באמת אכפת להם מה שקורה כאן באזור שלנו, בישראל במיוחד. הסקרים מדהיגים אתכם? הסקרים, הייתי בסרט הזה לפני 4 שנים. זאת אומרת, עד עצם היום הבחירות ב-2016, 8 בנובמבר, מה כל הסקרים אמרו? ומה ניו יורק טיימס אמר, וושינגטון פוסט, וכל התקשורת המסורתית, מה הם אמרו? שלהילרי קלינטון יש סיכוי של 90% להיבחר נשיאה הראשונה בארצות הברית. אבל אנחנו יודעים מה שקרה בסופו של דבר. לכן הסקרים וכל המומחים האלה, למרות שהסקרים האלה היו בשנה שבה שהיא לא הייתה שנת קצה כמו השנה האחרונה. זה שנה קשה, שנה קשה, אבל בצד שני, דונלד טראמפ עושה דברים, הוא באמת, עצמו הוא גם החלים, והוא רצה, הוא באמת בנה כלכלה מדהימה, ועכשיו חוזר אחרי הקורונה, כל ההישגים הכלכליים. אני אגב רק בשבוע שעבר ראיינתי כאן את נשיאת אגודת העיתונאים בבחריין, שאמרה שהם ממש מקווים שטראמפ ייבחר, כי מהחשש של מה היה בשלטון של אובמה. ליטל, אני רוצה להגיד, ההתקרבות של אובמה לאיראן, הם ממש חוששים. כל הכבוד על הרעיון הזה שלך עם העיתונאית מבחריין, כי באמת זה, הדמוקרטים אומרים שארצות הברית צנועה בכל העולם בגלל דונלד טראמפ. ההפך הוא נכון. גם אני מסתובב בכל העולם, בכל היבשתות, ואני רואה את מה האמת. באמת מעריכים אותו. אולי חלק מהם לא רוצים להגיד את זה, אבל הם באמת מעריכים את הכוח שלו, ואת הרצון שלו, ואת הלומנות שלו, שזה דבר, America first, זה גם אומר ישראל first.
מרק צל, יושב ראש המפלגה הרפובליקנית בישראל, תודה רבה לך. תודה לך, ליטל, והצלחה. תודה. במהלך תהלוכה של יהודים למען טראמפ בניו יורק התפתחו אתמול עימותים אלימים בין תומכיו של נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ לבין מתנגדיו. אם יהיה לנו את הקטע אנחנו נראה אותו בהמשך. מצטרף לנו עכשיו טל איינריך, כתבתנו בארצות הברית, שלום. אהלן, ערב טוב ליטל. כל זה קורה בטיים סקואר בלב ניו יורק. לא רק בטיים סקואר, אבל בעיקר שם. בואי נסביר רגע מה היה. אותו ארגון שאת מציינת, יהודים למען טראמפ, ארגן עצרת, עצרת תמיכה בנשיא, גם כדי לעודד הצבעה, בברוקלין. ובעצם את הדרך לעצרת הזו עשו רכבים, מאות רכבים, מכל מיני מקומות כאן באזור, בעצם ונסעו בין היתר דרך העיר לעצרת המרכזית שהתקיימה בברוקלין. אז מה שראינו במהלך אתמול, שזה היה סוף השבוע כאמור, יום ראשון כאן בארצות הברית, זה כמה שיירות שונות שבעצם נוסעות עם דגלים של טראמפ, מפגן תמיכה בנשיא, במקומות שונים ברחבי העיר. ובכמה מוקדים שהשיירה הזאת חלפה, בין היתר גם ראש העיר לשעבר רודי ג'וליאני היה באחד מהרכבים, בעצם היו התקלויות עם מתנגדי טראמפ, אנשים שבעצם הגיעו כדי ללוות את השיירה הזו, ואת יודעת, לעורר פרובוקציה בין היתר. אחד המקומות המרכזיים שבו ראינו התקלות זה באמת טיימס סקוואר, שם המשטרה נאלצה ממש להתערב ולהפריד כוחות. הגיעו לשם אנשים מתנגדי טראמפ עם שלטים בעצם של גזענים, כלומר מתכוונים לאותם אנשים שתומכים בו. הרכבים האלה נסעו למשל בשדרה החמישית, ושם אני קראתי על תקרית אחת של יהודי שנסע ברכב שלו, בין היתר גם עם הילדים, ואישה מפגינה מתנגדת טראמפ, בעצם החלון היה פתוח והיא ריססה עם ספרי פלפל לתוך הרכב, המשטרה גם יצרה אותה לאחר מכן לפי מה שאני ראיתי בדיווח, ובמקומות שונים ברחבי העיר, מקומות שבעצם למשל הכביש הוא בעצם עובר למטה ויש מעין גשר שניתן לעמוד עליו, אפילו השליחו אבנים ומפגינים השליחו ביצים אל עבר השיירה הזאת שעשתה את הדרך לעצרת בברוקלין, רק כלומר, בחשבון... כן. לא, לא, אני מניחה שאתם עוקבים, שעקבתם גם בשבועות האחרונים אחרי כל זה, שהכל בא על רקע של הרבה מאוד התקלויות, בין היתר בחודשים האחרונים, בין הקהילה האורתודוקסית בברוקלין לממשל הדמוקרטי בעיר ניו יורק ובמדינה ניו יורק. כן, כשראינו גם את האנטישמיות המאוד גדולה שהייתה שם סביב כל סוגיית הקורונה וקהילת החרדים שם בניו יורק, זה כנראה מגיע גם על הרקע הזה שדווקא יהודים הותקפו שם? כן, תראי, הכל, זה בעצם הכל משולב, גם הקורונה, גם ההפגנות שראינו נגד ראש העיר ונגד המושל, אז וטראמפ מן הסתם הוא מקבל תמיכה אדירה מהקהילה האורתודוקסית שבעצם מתנגלת לממשל הדמוקרטי פה בעיר ובמדינה. אז הכל בעצם מגיע לנקודת רתיחה כרגע בימים אלה שלפני הבחירות. בגדול, אם אנחנו מסתכלים על האוכלוסייה היהודית בארצות הברית, אז כמובן שרובה כמעט מוחלט, משהו כמו 70% לפי הסקרים, תומך בביידן ונוטה באופן מסורתי להצביע לדמוקרטים, אבל לטראמפ באמת יש בסיס תמיכה גדול בקרב יהודים אורתודוקסים. אם יצא לך לראות בסוף השבוע, הוא גם צייץ מכתב תמיכה של רבנים אורתודוקסים מכל הזרמים שקוראים לצאת ולהצביע לטראמפ, אז הוא כתב תודה רבנים וצייץ את המכתב. כן. כשאתמול אגב קורה משהו משעשע, כשהנשיא טראמפ מגחך על ג'ו ביידן שהתבלבל בשם שלו באחד הרעיונות. כן, באחד הרעיונות הוא ככה ניסה להיזכר, אני לא יודעת איך זה, הוא ניסה להיזכר מול מי הוא רץ, הוא אמר שלא יהיה לנו עוד 4 שנים של ג'ורג'. כנראה ביידן, את יודעת, פרח זיכרונו, ולרגע הוא חשב שהוא רץ נגד ג'ורג' בוש, האב, הבן, אני, אי אפשר לדעת במקרה הזה כבר, אי אפשר לדעת במקרה הזה, זה מצחיק וזה לא מצחיק. אבל את יודעת, בכל מקרה יש הרבה המועמדים, דווקא טראמפ רץ יותר ממקום למקום, אבל גם קמלה האריס לפני כמה ימים התבלבלה, היא הגיעה לקליבלנד, ועם המגפון היא רצה לצעוק שלום קליבלנד, אז היא הייתה צריכה לשאול מישהו, אנחנו בקליבלנד לפני זה, ואז, וכמובן שזה נתפס במצלמה. יש לא מעט בלבול סביב, כן, המועמדים. ג'ו ביידן זה לא הפעם הראשונה שהוא עושה מלפשטות קטנות שכאלה. כן, כבר התרגלנו, וגם ראינו את זה כאן בארץ לא פעם עם בני גנץ, אז כן, לפחות יש קצת, הבוחרים בבית קצת משועשעים. טל איינריך מניו יורק, תודה רבה לך, תודה. תודה, ליטל.
הפסקת פרסומות קצרה, מיד אחר כך יהיה כאן השר אלי כהן, ננסה לדלות ממנו מי תהיה המדינה הבאה שתחתום על הסכם שלום עם ישראל, ומה יחליט קבינט הקורונה באשר לפתיחת עסקים. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו קריקטורה של הנביא מוחמד שפרסם המגזין הצרפתי המפורסם שרלי אבדו, הוקרנה על מסכי ענק ברחבי צרפת, והיא מעוררת גל מחאה רחב במדינות מוסלמיות. מצטרף אלינו ברוך ידיד, פרשננו לענייני ערבים. שלום ערב טוב. שלום ערב טוב. כולנו זוכרים את הטבח הנורא ב-2015, 13 עיתונאים של השרלי אבדו נרצחים בגלל קריקטורה של מוחמד שפורסמה שם על שער העיתון, ועכשיו מחליטים למעשה להקרין את הקריקטורה הזו על בניין, אחד מבנייני הממשלה, ומה קורה? נכון, הראשית, ההחלטה של שרלי אבדו נובעת מכך שלפני 10 ימים, למי שזוכר, נרצח מורה צרפתי בידי מוסלמים ממוצא צ'צ'ני, וזה רק משום שהמורה הראה לתלמידיו במספר איורים אודות הנביא מוחמד, שיש רואים בהם גם איורים מעליבים. והנה כעת מפרסם שרלי אבדו, כדי להוכיח את זכותו לחופש ביטוי, הוא מפרסם את הקריקטורה, והנה מיד נדלקת מחאה רבתי ברחבי העולם הערבי. בבחריין מתקיימות הפגנות נגד הנשיא עמנואל מקרון. ידוענים מערבים, בהם פעילת רשת קטרית, אומנית מהאמירויות, כל אלו מפרסמים איומים או דברי גנאי לצרפתים. את הכותרות תופס בעיקר חרם על מוצרים צרפתיים, בלוב, בטורקיה, בוודאי, עוד נחזור לטורקיה, בקווייט, אפילו בקטר, לא מעט בתי עסק, מרקולים, מפרסמים סרטונים איך הם מחרימים את התוצרת הצרפתית. בקווייט אפילו, בפתח של מסעדה, מונחים תמונותיו של מקרון כסימון לריחוק החברתי של הקורונה, כדי להליץ את העוברים והשבים לדרוך על התמונות האלה. הדבר אבל מעלה גם את המתיחות שקיימת ממילא בין הטורקים לבין הצרפתים. מה אנחנו רואים בתמונות האלו? הנה, מה, זה למשל, זה פתח של מסעדה בקווייט. אלו הסימונים לשמור מרחק חברתי בעקבות הקורונה, אלה שבמקום סימנים מונחת תמונתו של מקרון, כדי שהבאים לתוך המסעדה ידרכו עליה וישפילו את הנשיא הצרפתי. אגב, לא הייתה שום בהלה בצרפת סביב הדבר הזה ששוב מקרינים קריקטורה? אז משרד החוץ הצרפתי אכן מתקשר למספר מהמדינות הערביות כדי לעמוד אל מול החרם הזה. אני מזכיר שב-2006, בעקבות פרסום של קריקטורה בדנמרק, גם אז הוחרמה תוצרת דנית, ולמספר חברות יגרמו נזקים, אפילו נזקי ענק. האירוע הזה גם מחריף את היחסים הראויים ממילא בין הצרפתים לטורקים. הבוקר ארדואן בעצמו קורא לחרם טורקי על תוצרת צרפתית, וזה גם משום שבאחרונה מקרון יוצא נגד הבידול, נגד האוטונומיה של קהילות מוסלמיות ברחבי צרפת. בין השאר נסגרו משרדים של אגודות איסלאמיות שדוגלות באוטונומיה לקהילה המוסלמית, מה שחושף את המתח המובנה בעיקר מאז האביב הערבי בין קהילות מוסלמיות לבין משטרים באירופה. השאלה אם באמת הייתה שם מחאה של ממש אחרי עריפת ראשו של אותו מורה שפרסם את הקריקטורה, אם באמת הייתה מחאה, אם באמת הייתה זעקה, זעזוע. שאלה טובה מאוד. מסתבר שהאירועים האלו בעקבות הקריקטורה של שרלי אבדו דוחקים לקרן זווית את המחאה בעקבות רציחתו של המורה, שלא זכתה לסיקור כל כך עמוק בעולם הערבי, צריך לציין. ובעולם בכלל, אגב, או בעולם בכלל. האמת שאני לא ראיתי לזה הרבה הדים בעולם הערבי. כמעט התרגלו לאירועים כאלה אחרי כל השנים עם דאש. נכון, למעט מספר כתבות, אני ראיתי בתקשורת הסעודית בעיקר, גם המצרית, לא ראיתי הרבה מעבר לזה, אבל כאשר מסקרים את המחאה האסלאמית או של הקהילות המוסלמיות נגד הצרפתים, זה באמת מכה גלים, זה שורף את הרשתות החברתיות. אולי קצת מספרים על המתח בין המשטרים באירופה לבין הקהילות המוסלמיות. האוכלוסייה הנוצרית באירופה, יש שעומדים אותה, קשה מאוד, אין סקרים כל כך עמוקים, נעמדת ב-7% מאירופה הנוצרית, אבל שימו לב, זו אוכלוסייה שמכפילה את עצמה מדי 30 שנה. בין השאר, בקהילות הסגורות האלה שנגדם יוצא מקרון, מכילים את חוקי השריעה,
למשל, נפוצה מאוד תופעת רצח על כבוד המשפחה, מערכות לימודים סגורות, נגד כל הדברים האלה מנסים הצרפתים לצאת, וכהרגלו יוצא אדון ארדואן, מגן האסלאם, והוא נחלץ קודם כל לעזרת המוסלמים, בטח באירופה, כמו שהוא עושה ברחבי העולם אנחנו כולו. אנחנו זוכרים בזמנו את החוק שהיה איסור להגיע לחוף הים עם, עם חיג'אב, עדיין נכון, הוא עדיין ב-2004, חד? צודקת. ב-2004 צרפת מחוקקת את מה שנקרא חוק הרעלה, אלא שבשנים האחרונות גרמניה, בריטניה ואפילו איטליה, יש לא מעט קולות של פעילים חברתיים, של אנשי שלטון, ממשל, נציגי ציבור, לחזור ולחוקק חוקים דומים כאלה, הכל במטרה למנוע את האוטונומיה המוסלמית או את הקהילות, שאגב מרביתן נמצאות בערים הגדולות באירופה. הדבר מטריד מאוד גם שיקולים חברתיים, מדובר בקהילות עם חתך סוציו-אקונומי נמוך מאוד. כן. ב-2014 למעלה מ-18% מנשאלים בקרב הקהילות האלה מביעים תמיכה בדאש. ופתיחה ודאש, והדבר הזה גם מוביל כמובן לעלייה מתמדת של יהודים מצרפת כאן לישראל. ברוך ידיד, תודה רבה לך. תודה. עכשיו מצטרף אלינו השר אלי כהן, שר המודיעין, שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. מבקר המדינה מפרסם היום את הדוח על הניהול הלקוי במשבר הקורונה, ולפיו מערך החקירות האפידמיולוגיות יהיה יעיל רק בחודש הבא. הכלים ששב"כ הפעיל לאיכון חולים לא אפשרו לו, לא היו יעילים רוב הזמן, ורוב הפונים לרשות המיסים, כך על פי הדוח בנוגע למענקים, לא זכו למענה. אז אני רוצה ברשותך להתייחס לדבר שנוגע אליי, גם בתור שר המודיעין וגם בתור יושב ראש ועדת השרים שמטפלת באותו נושא. והנה אני יכול להישיר מבט למצלמה ולומר לך שהכלי של השבק איתר למעלה מ-30% מהנדבקים בקורונה. את יודעת, אני בתור רואה חשבון אוהב להתעסק במספרים. הכלי הזה הציל חיים של לפחות 300 אנשים לפי הערכות השמרניות ביותר, ומנע גידול של לפחות 860 חולים קשים. צריך לזכור, פעילות של איתור נדבקים בנגיף מעין זה, שבכלל היא משימה אזרחית, זה לא דבר שנמצא בליבת הפעילות של הקורונה, אבל מרגע שהמשימה הזאת הוטלה אליהם, עד שכאמור הוקם מערך החקירות האפידמיולוגיות, שעכשיו נמצא, והיום יש 2,000 מטשלים, וזה יגדל ל-2,800, אני לא הייתי רוצה לחשוב איפה היינו נמצאים ללא אותה פעילות מבורכת. כן. שבנושא הזה ביצע השבק. השאלה אם המסקנות מהדוח הזה הופקו. קודם כל, גם היו תיקונים שנעשו לאורך זמן, תוך שמירה מלאה על הפרטיות. גם היה שינוי באלוגריתם ובדברים טכנולוגיים כאלה ואחרים, מה שהביאו לשיפור. ואני אומר דבר אחד, יותר מ-30%, אגב, בין 30% ל-60% הותרו באמצעות הכלי של השב"כ. הצלת חיים של מאות אנשים. ושאני מסתכל באמת על הדוח בכללותו, בכללי, שאני מסתכל כמה אנשים ניצלו, איתור שרשרת ההדבקה, שמירה על הגנת הפרטיות, אז אני בהחלט רוצה לחזק את אנשי השב"כ שעשו עבודת קודש. מן הצד השני, גם במקומות שהיו ליקויים כאלה ואחרים, אנחנו כמובן פועלים, וגם אם תראה את תגובת השב"כ, כבר מרבית הליקויים כמובן יושמו. כן, אני רוצה באמת לדבר איתך גם על ההתקוטטות בקבינט הקורונה. כמי שהיה שר הכלכלה לשעבר, איפה אתה נמצא בוויכוח הזה בין משרד הבריאות למשרד האוצר על פתיחת עסקים כבר ביום ראשון? תראי, אני הייתי בגל הראשון, הייתי, היום אני יותר בתחום הביטחוני, בגל הראשון הייתי שר הכלכלה והתעשייה. בסופו של דבר צריך למצוא את האיזון. האיזון של שמירה לבריאות של אנשים לבין האיזון הכלכלי, כי יש לא מעט עסקים שנפגעים, שגם בשעה הזאת סגורים. נתוני התחלואה שיש נכון לעכשיו, אפשר לבוא ולפתוח עסקים, חנויות רחוב, באוויר הפתוח. אני חושב שהציבור יותר מבין והפנים את הדברים, כי חשבנו באמת גם אחרי הגל הראשון, שאם בוא הקיץ וירדו כבר ל-50-60 נדבקים ביום, שהקורונה תחלוף. הקורונה לא תחלוף עד אשר יהיה חיסון. אז יש מספר חברות מסחריות, פלוס המכון הביולוגי בישראל, שתוך מספר חודשים יהיה להם חיסון. עד אז אנחנו צריכים לוודא שמערכת הבריאות ארוכה לתת מענה בריאותי הטוב ביותר לכל אחד מן הצד האחד, ו בצד הכלכלי, לתת סיוע לעסקים שנמצאים במשבר. לכן, ביום ראשון אני כן אתמוך בנושא של פתיחת חנויות רחוב,
אגב, אני באופן אישי גם אשמח להסתפר. אני בטוח שכל אחד ישמח לעשות דברים כאלה ואחרים. כן, להסתפר וציפורניים, כמו שאומרות הבנות, אבל אני רוצה צריך באמת... את יודעת, אני עוד לא מגיש טלוויזיה שאני יכול... אני לפי הכללים עדיין לא יכול. כן, אז אני רוצה באמת להספיק איתך, השר כהן, גם עניינים מדיניים. אחרי ההכרזה להסכם הנורמליזציה המבורך מאוד עם סודן, הודיע הנשיא טראמפ שיש עוד 5 מדינות נוספות בדרך. תוכל לגלות לנו מי הבאה בתור? אני, אם את זוכרת, אחרי ההסכם עם איחוד האמירויות, אמרתי שיהיו 2 מדינות נוספות, אחת מאפריקה, אחת מהמפרציות, ואכן גם בחריין וגם סודן הצטרפו למהלך היסטורי. מהלך שאנחנו רואים שבמזרח התיכון אתה יכול לעשות שלום מתוך עוצמה, והעוצמה הכלכלית והביטחונית של מדינת ישראל. הנחישות האמריקאית יצרו לכך שאנחנו מובילים חזית אמריקאית, חזית חזקה, עם מצרים, סודן, בחריין, אמירויות, כן. ישראל למול ציר הרשע של איראן וארדואן. אז בוא גלה לנו מי המדינות הבאות, או לפחות אז אחת. אז כן, יש 5 מדינות שנמצאות, הייתי אומר, ערב הסעודית, אומן, קטר, ניג'ר ומרוקו, אלה להערכתי המדינות שאיתה במסע ומתן יואץ לאחר הבחירות שיהיו בארצות הברית, והמסר הוא אחד. לכל נשיא, אם זה יהיה טראמפ, אז הוא יודע לפעול בנחישות, וגם אם זה יהיה ביידן. ראינו אובמה, בגישה שלו, שהייתה גישה פייסנית למול איראן, היא לא הובילה להישגים. אם אתה נחוש, אם אתה מוביל את הסנקציות, אם אתה פועל בהסכם הגרעין, אתה מצליח ליצור קואליציה חזקה. ככה זה פועל באותו אזור שלנו. ובאמת, אנחנו רואים אנשים במה הם מתעסקים, אז, ואת יודעת, ביום שישי האחרון, השיחת טלפון ההיסטורית של הנשיא טראמפ, ראש הממשלה נתניהו, השליט של סודן, חמדוק, שודרה בארצות הברית בשידור ישיר. שודרה במדינות ערב בשידור ישיר. כן. עוד לא שודרה בישראל באמת בנושא הזה בשידור ישיר. ואני רוצה לקרוא... אז אגב, בהקשר הזה... לאלה שאתם הולכים להפגיד. כן, אני חייבת לשאול אותך בהקשר הזה של סודן, כי יש דאגה גדולה מאוד בקרב פעילי תושבי השכונות בדרום תל אביב, שהממשלה לא באמת תטפל בסוגיית המסתננים. אתה יודע איפה הדברים עומדים עכשיו בהקשר הזה? קודם כל, אני... העמדה שלי בעניין מדינה יהודית הייתה ברורה. גם בנוסף אני אגלה לך שגם חמתי גרה בדרום תל אביב, ככה שאני מכיר את התופעה מקרוב. ובהחלט צריך, וחלק מההסכמים יכללו גם נושא של החזרת המסתננים. זה עלה במסגרת השיחות המקדמיות, וברגע שעכשיו יש לנו הסכם דיפלומטי עם סודן, ויש לנו קשרים איתה, אז אם בעבר היינו צריכים דרך מדינה שלישית או למדינות המערב, זה יהיה קל יותר. אני כבר רוצה לומר לך שבשיחות איתם הם מסכימים לקבל אותם חזרה, מוכנים לערוב לביטחונם, המתיחות עם חבל דרפור התמתנה, כן. ככה שיש לנו בהחלט את כל הכלים לבוא ולקדם את המהלך הזה. ואת יודעת, אני אומר למפגינים שתמיד מדברים בעד הדמוקרטיה, אז אני רוצה להזכיר להם דבר אחד. שהליכוד, ואני הייתי יושב ראש מטה יום הבחירות, קיבל את מספר הקולות הגבוה ביותר. נתניהו נבחר באופן דמוקרטי. אבל אני חושב שבמוצא שבת הקרוב, שקצת יגוונו, במקום חולצות שחורות, שיבואו עם חולצות לבנות, עם דגלי ישראל, עם דגלי איחוד האמירויות, עם הדגלים של סודן ובחריין, ובאמת ידעו, כן. באמת על ההישגים חסרי תקדים, שהוביל נתניהו, שהוביל ראש הממשלה, שהסברנו לטל, כן. שאפשר לעשות שלום, בלי לחלק את ירושלים, בלי לבוא ולתת בנושא הזה כל הפלסטינים ללא הצדקה, אפשר לעשות שלום מתוך עוצמה. כן, אין ספק. אני רוצה באמת להספיק איתך גם לצלול לעניינים הפוליטיים. עושה רושם שימינה לא מגיעים עכשיו להצבעת אי האמון בממשלה של יאיר לפיד, אבל לצד זה נראה שלאחרונה גם אתם וגם כחול לבן משחקים קצת במשחק התחזיקו אותי ומאיימים בהליכה לבחירות, אז עד כמה באמת אנחנו קרובים לפירוק הממשלה? תראי, ימין, אנחנו ראינו את ההצבעה של נפתלי בנט בהצבעת הימון ללפיד כראש ממשלה, וכמובן זה דז'ה-וו לברית האחים שהייתה ביניהם. תראי, בינינו לבין כחול לבן... שלא בטוח שברית האחים הזאת נשמרת, כי בינתיים הם לא הגיעו להצבעה. אבל לפני שבוע הוא הצביע, יכול להיות שהוא חושש מביקורת, מנסה מה שנקרא לא להגיד עם מי בדיוק הוא כן, אבל גם לגבי ליטל עם כחול לבן, אז למעשה, הליכוד וכחול לבן זה כמו שמן ומים. יש פערים אידיאולוגיים. אנחנו מרגישים עם כחול לבן שהם אופוזיציה בתוך הממשלה. אני אגב השבוע קראתי לבני גנץ
לחדש את ההחלטה על הריסת בית המחבל של עמית בן יגאל. ההחלטה של בג"ץ הייתה מקוממת, שערורייתית. לפי סעיף 119 הוא יכול לחדש את אותה החלטה ולעשות גם את הצדק, אבל לא רק את הצדק, כן. לבוא ולממש את מה שאומרים גורמי מערכת הביטחון, שזאת ההרתעה. וכחול לבן יכולנו להעביר את התקציב של 2020 ביום ראשון השבוע, אפשר גם להעביר אותו ביום ראשון הבא, אבל הם פשוט מתמהמהים בנושא הזה. כן, וזה אולי חיסרון גדול אגב גם של הממשלה הזו, שלא השכילה לטפל בבג"ץ בכל השנים האלה. שר המודיעין אלי כהן, תודה. אני מקווה שפעם הבאה יהיה לנו רוב, אנחנו נעשה את זה, ליטל. שר המודיעין אלי כהן, תודה רבה לך. תודה. תודה לך. יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה נהיה עם כל הפרטים על הטיסות לדובאי, כבר בשניים בדצמבר, טיסת הבכורה החגיגית מישראל, וגם נהיה עם מטוס העולים מאוקראינה, שנחת היום בישראל. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו ועכשיו לקצת בשורות משמחות. קו תעופה ישראלי ראשון יחנך בקרוב בין ישראל לדובאי. חברת ישראייר הודיעה היום על פתיחת קו טיסות יומי מישראל לחופשות בדובאי. לפי הודעת החברה, חבילת נופש לאדם שכוללת טיסה ולינה למשך שלושה לילות תתומחר החל מ-499 דולרים. מחיר של טיסה הלוך ושוב יהיה החל מ-280 דולרים, כשטיסת הבכורה החגיגית מיועדת לצאת כבר ב-2 בדצמבר. ומצטרף אלינו עכשיו אילן גטניו, כתב הטכנולוגיה והתעופה בפורטל האורית דולה. שלום, ערב טוב. ערב טוב. אז כבר ב-2 בדצמבר ישראלים יוכלו לטוס לדובאי? כן, כדאי גם. זה באופן מיוחד, זה יום מאוד מיוחד באיחוד האמירויות, זה יום האיחוד. כך הוא נחגג, ויהיו המון תהלוכות ותערוכות והמון אירועים לאורך החוף. ככה שמי שבאמת רוצה להגיע ולחגוג יחד איתם, אז זה התאריך. אבל כמובן שזה רק היום הראשון, ואחר כך אמורה להיות טיסה יומית לדובאי. דובאי היא הרבה יותר כיפית לתיירות מאשר היעדים האחרים שיש שם. כן, אז מה באמת התנאים כרגע לישראלים לטוס מבחינת בדיקות קורונה, ויזה? עדיין 96 שעות, סליחה, 72 שעות לפני הטיסה צריך לעשות בדיקת קורונה. צריך להגיד, העניין הוא ששם זה מדינה ירוקה, כלומר מי שמגיע חזרה ארצה לא צריך להיכנס לבידוד של 14 יום, וזה בעצם אחת המדינות הירוקות היחידות שיש לנו. עכשיו שומעים על עלייה בתחלואה ביוון במקומות נוספים שהיו כאילו אטרקטיביים, אבל לאט לאט יש פחות, ודובאי הופכת להיות יעד מועדף, גם בגלל שזה יעד חדש ורוב האנשים לא היו שם. כן, כשמבחינת באמת אותן חברות תעופה שולחות לטוס לדובאי, יש תעודת אחריות לכל אותם מטיילים? במידה והמדינה הופכת להיות אדומה, או שיש פה איזשהו סגר, הכספים יוחזרו לאותם הנושאים? זה יהיה כמו בשאר המקומות, זה לא יהיה משהו מיוחד. הדבר היחידי שאפשר לומר, שיהיו כאן הרבה מאוד טיסות, אומרים שבסך הכל יהיו 112 טיסות בשבוע, אני לא יודע אם זה בדיוק מה שיגיע, אבל זה ההסכם שבין שתי המדינות מאפשר. שתי חברות ישראליות כבר הודיעו, ארקיע וישראל, עוד שתי חברות של איחוד האמירויות יגיעו לכאן, אמירטס כמובן, יכול להיות שגם איתיחד, ועוד שתי חברות נוספות של לוקוסט שיש להם, וכמובן זה אטרקציה מאוד גדולה למי שנוסע למזרח הרחוק ויעבור דרך האמירויות. זה גם יכול להיות טיסה גם יותר קצרה וגם יותר זולה מהאלטרנטיבות שיש לנו היום, גם בטיסות הישירות וגם בטיסות העקיפות. כן. זה מכאן לטורקיה, זה בטח. כן, גם אין לי ספק אחרי השנה השכונה הזאת מבחינת הטיסות שהישראלים הולכים להסתער שם על איחוד האמירויות. אילן גטניו, תודה רבה לך. תודה. תודה רבה. השבוע נציין את יום פטירת רחל אימנו, ובירושלים החליטו לציין את המאורע באירוע העצמה נשית. ומצטרף לנו עכשיו אריה קינג, סגן ראש עיריית ירושלים. שלום, ערב טוב. ערב טוב, ליטל. ספר לנו על החגיגות. חגיגות, תראי, לנו בירושלים אין אף אחד מהאבות ואף אחד מהאימהות שקבורה פה. יש לנו כמובן את הר הבית, והדבר הכי חשוב, אבל אין לנו, יש כולם קבורים, שלושת האבות ושלוש מהאימהות קבורות בחברון. בחברון, כן. אבל ממש, ממש, מרחק הליכה, ממש, ליטל, אנשים לא מבינים, מרחק הליכה מירושלים, 400 מטר, אתה מגיע לקברה של רחל אימנו.
שהיא אימא שיש בה הרבה ייחודיות ומיוחדות, ומעולם אנחנו בעיריית ירושלים לא לקחנו את העובדה שהיא ממש סמוכה אלינו, על אם הדרך בועחה אפרתה בית לחם, ולא לא התייחסנו אליה. כן. ואנחנו, לפחות סיעתי במועצת העיר, אנחנו החלטנו להעצים את המורשת הישראלית שסביבנו בירושלים, וכשהם צריכים לבחור בין האבות והאימהות, יש לנו רק את רחל, וזה לא רק, זה הרבה מאוד. ואכן, מהיום בערב, מהערב ועד יום ראשון, אנחנו נקיים 9 אירועים סביב העצמה, העצמה הנשית, מה זאת האישה בעם היהודי, באומה היהודית, גם היסטוריה, גם הווה, וגם עתיד. תן לי דוגמה לחלק מהאירועים שתקיימו בעיר, דוגמה... ואיך באמת הם מתקיימים היום בתקופה הזו של הקורונה? כמובן, בגלל הקורונה יש לנו הרבה אתגרים. רוב האירועים הם חינם, לא רוב, כל האירועים, סליחה, רוב האירועים הם חינמים באמצעות זום, בפייסבוק, ערוץ 20, ערוץ 7, במדיה. ננגיש את הכל, חשוב להבין. מה למשל כלל, הצופים שלנו שרוצים לציין, את זה? רק לציין, בדרך כן. כלל, חשוב שאנשים לא ינסו בכלל להגיע לקבר רחל. בדרך כלל ביום י"א חשוון מגיעים עשרות אלפים. אל תתקרבו לאזור, אל תתקרבו, לא ייתנו לכם להתקרב, ולכן אנחנו ננגיש את רחל לכל העם היהודי בתפוצות. לדוגמה, מאיה מורנו, אשתו של עמנואל, השם ייקום דמו, תספר על הקשיים לאור מה שהיא חוותה. מרים פרץ, הרבנית ימימה במספר אירועים, גם יהיו הופעות של זמרות, אירועי נשים, חלקם יהיו מתוך הציון עצמו, וחלקם יהיו באזורים אחרים בירושלים, התוועדות עם רבנים, הרב שמואל אליהו, הרב אליהו אלקסלסי מהקבר, כל זה קורה, ואני מוכרח לומר תודות ממש לשר, השר לירושלים, הרב רפי פרץ. כמו שאמרתי, רחל לא קבורה בירושלים, mm-hmm. אבל גם עיריית ירושלים, ותודה גם לראש העיר משה ליאון, גם ראש העיר וגם השר רפי פרץ הבינו שמישהו צריך לקחת את רחל תחת חסותו. עד כמה באמת פה... הציון, אגב, הציונה של רחל הוא ציון שעולים אליו כמו שעולים למערת המכפלה, עולים קבר אליו, יוסף? עולים אליו, קבר יוסף אי אפשר קשה להגיע לצערנו, כן. שהוא בנה של רחל, שקבור בשכם ומוקף באויב מסביב, אבל קבר רחל מגיעים אליו בשגרה, אז בית הקורונה, בשגרה כל יום אלפי אנשים. וואו. אלפי אנשים. ביום הפטירה, יום של י"א חשוון, באמת מגיעים עשרות אלפים בקבוע, ביום, בשבת של, שסמוכה לפטירתה, אנשים הולכים רגלית וקבלות שבת בקבר רחל, עוזבים משכונת גילו, משכונת חומת שמואל, הולכים ברגל לקבר רחל אמנו. וכמו שאמרתי, אנחנו שמנו למטרה לקחת את הדמות של רחל עם המורכבות שחיה לכל הנושא של ההתאהבות שלה ביעקב אבינו ואחותה הבכורה לאה והחיים המשותפים וזה שהיא הייתה עקרה ובסופו של דבר היא זכתה באמת להוליד את יוסף ובנימין, יוסף מנהיג בעם שלנו. כל הדברים האלו יחד אנחנו יצקנו אותם לתשעה אירועים שהם נגישים לכולם, לא רק לתושבי ירושלים. האירוע ביום רביעי בערב באמת יהיה אירוע כן. שאנחנו נהיה בקשר גם עם קהילות בתפוצות, גם עם קבר רחל ממש ממש מתוך הקבר. שיש משהו מאוד ייחודי בעובדה שזה קבר של אישה שעולים אליו, משהו נכון, מאוד ייחודי בעולם היהודי. נכון, למעט בעצם קבר מעת המכפלה, מעת שם הולכים גם לאבות ולאימהות בוודאי, אין לנו הרבה מקרים שכאלו, לצערי הרב, יש לנו מנהיגות דגולות, וזה אחד הסיבות. אנחנו רוצים לראות לאישה, למרות הסטיגמה, כאילו אין מקום לנשים בהנהגה ובחיים שלנו, הנה, יש דרך להנהגה נכונה, יש דרך... אז מי שבאמת רוצה לדעת באיזה שעות, איפה האירועים מתקיימים, איפה אפשר למצוא את כל הפרטים? המקום שבו ריכבנו את כל המידע נמצא באתר עיריית ירושלים, גם בדף הפייסבוק של עיריית ירושלים. חלק מהשידורים, כמו שאמרתי, יהיו בשיתוף עם ערוץ 20, וזה גם תודות לכם, תודה גם לכם, ובערוץ 7, כשהמטרה שלנו, כמו שאמרתי, להנגיש את זה, זה יום שלם, ביום רביעי, מ-11 בבוקר ועד 9, עד 10 בערב, רצף של אירועים, מופעים. הכל בזום או שיש גם אירועים שמתקיימים בחוץ? הכל בזום. יש בחוץ, אבל זה אי אפשר שהקהל יגיע. אי אפשר להגיע. זה ממש רק למשתתפים עצמם בעצם.
חלק מהשידורים יהיו ממש סמוך להר הבית, במקום שהוא יציין גם את הקשר בין ירושלים, או סליחה, בין הקשר לנחלת בנימין, בנימין בנה של רחל אמנו, שבתחומי השבט שלו, הנחלה שלו, נבנה בית המקדש. וזה אחד הסיפורים המעניינים, שגם אותו אנחנו נציף בוודאי במהלך אותם אירועים. ואתה אומר שהכל בחינם, פתוח לכולם. הכל, יש אירוע אחד שהוא לא חינמי, אירוע עם זמרות, והכל, כמו שאמרתי, מופיע באתר העירייה, עיריית ירושלים. מה יש שודר אצלנו, אגב? סתם שנעשה פה טיזר, אם אתה כבר כאן? כל יום רביעי, זה אירוע שמתחיל ב-11 בבוקר, ומסתיים, כמו שאמרתי, ב-10 בערב, רצף של אירועים שישודרו בערוץ 20, ואנחנו תמיד שמחים לשתף אתכם פעולה. אנחנו יודעים שהקהל של ערוץ 20 הוא קהל, אפשר להגיד, כמעט שבוי לדברים של מורשת ישראל. כן, אין ספק. אנחנו מחכים בקוצר רוח. אריה קינג, סגן ראש עיריית ירושלים, תודה רבה לך, תודה. תודה לך, נתן. הערב ב-10:30, עדן הראל מארחת את חברת הכנסת איילת שקד, שהולכת לדבר כאן על הכל. בואו נראה קטע מתוך הרעיון. ואת התחלת באמת כמנהלת לשכה אצל בנימין נתניהו, היה אז בזמן היושב ראש האופוזיציה, מה... זו תקופה שזכורה לך לטובה? כן, מאוד לטובה, למדתי ממנו הרבה. דרך אגב, שהצטרפתי אליו, הוא היה אז יושב ראש אופוזיציה דחוי, עם 12 מנדטים מובס. אף אחד לא חשב שיהיה ראש ממשלה, אף אחד. ואז פרצה מלחמת לבנון השנייה, ופתאום הוא נהפך לראש ממשלה בפוטנציה. ככה זה החיים הפוליטיים, הם מאוד מאוד הפכפכים. והייתה לי תקופה מעניינת איתו, למדתי ממנו הרבה, מכרתי שם את נפתלי בנט ושלום שלמה, אנשים שבאמת הם חברים שלי לאורך שנים. ולמה בחרתם לעזוב באמת? נפתלי אז הראשון שבחר לעזוב, הוא הגיש שהוא מיצה שהדרך להשפיע שם כבר לא קיימת יותר, והוא כזה אחד שמחליט שנמאס לו, אז הוא עוזב, ואז אני עזבתי, הוא עזבתי בעקבותיו. כן, זה הערב ב-10:30, רצינו להספיק לדבר גם עם העולים החדשים שהגיעו מאוקראינה, אנחנו ננסה לעשות את זה מחר, זהו, אנחנו סיימנו, תודה רבה לכם שצפיתם, מיד אחרינו עודד מנשה ובשבע, שמעון ריקלין, המשך צפייה נעימה, ולהתראות.